השבוע הזה טולטל עם ישראל כולו בעקבות פטירתם של שתי תינוקות במעון. אני חושב שאין אחד שלא שמע מהאירוע הזה ואין אחד שלא הזדעזע מהאירוע הזה. אנחנו נמצאים בשבתות של שובבים, כידוע לכולם, שמות ואירו, בוי בשלח, יתרוי משפוטים. שבת אנחנו כבר עוברים 3 שבתות מתוך השובבים, נשאר לנו חצי מהשובבים אחרינו. מי ששם לב, כל הפרשיות האלה שאנחנו קוראים, גם שמות, גם ואירו, התורה מרחיבה מאוד, ובמדרשי חז"ל התורה מרחיבה מאוד, חז"ל מרחיבים מאוד, סביב הנושא הזה של תינוקות של בית רבן. ודווקא בשבועות האלה, הקדוש ברוך הוא טלטל את העם הזה, בעקבות פטירתם של 4 ילדים ותינוקות ביומיים. יום אחד היה במעון, מתו 2 ילדים, אחד בשם אהרון כץ, והשני ליה ציפורה גודלביץ', ולכן 2 משפחות איבדו את הילדים שלהם, אחד בן 3 חודשים, אחד בן 6 חודשים. למחרת ילד אחד הלך בנצרת, מה שנקרא נוף הגליל, וילד אחד בצפת. שוב פעם 2 ילדים ביומיים, 4 ילדים. חשבתי לעצמי, ריבונה דכולי עלמא, יש כאן איזה סיפור מסביב לילדים. רבותיי, מתחילת השנה לא ספרתי אחת לאחת, אבל העברתי לי בראש. ילדים מתו מחצבת. כמה ילדים נפטרו מחצבת? כמה? 10, 11, לא יודע. פה נפטר אחד, פה נפטר אחד, פה נפטר, לא ספרתי. מסיבוכי שפעת. פתאום שמעת, נפטר ילד כזה, ילדים בריאים מסיבוכי שפעת. לא יודע להגיד לכם. 10, 15, 20, 25, לא יודע. אינני יודע כמה. בחורי ישראל. השבוע בחור חסיד סאטמר חוצה את הכביש ליד קוממיות, אוטובוס דורס אותו. שבוע שעבר ילד בהפגנה בירושלים נתלה על אוטובוס, מוחצים אותו. בחור אחד נפצע בירושלים. ילד אחד הלך לרחוץ שבוע שעבר במעיין מודיעין, טבע, יום שישי שעבר לוויה שלו. מה עובר עלינו? ריבונה דכולי עלמא, מה יש כאן? הקדוש ברוך הוא רוצה לטלטל אותנו. לטלטל. אין דבר נורא מאשר תינוקות של בית רבן. לקחת ילדים קטנים שלא טעמו טעם חטא ולהביא אותם לקורבן? מה מונח כאן? כל אחד שיש לו לב, וחז"ל אומרים לו נבראו רעמים אלא לפשט הקמומיות שבלב, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? רבותיי, במדרש שמופיע בפרשת בשלח, נראה אותו בשבוע הבא, במדרש פרשת בשלח כתוב שהגיע עוזה השר של מצרים, הגיע לקטרג על עם ישראל. הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, מה נשתנו אלו מאלו? אומר המדרש, ופמליה של מעלה נטטה אחרי הדברים של עוזה. עמד מיכאל שר של ישראל, עמד שמה וראה שזה נוטה לכיוון הדברים של עוזה. סימן לגבריאל, בבקשה לך למצרים ותביא לי משם לבנה. טס גבריאל בטיסה אחת, אומר המדרש, טס בטיסה אחת אל איפה? למצרים. ומה הוציא משם? ושמט לבנה עם טיט ותינוק אחד בבניין. מה ששיקוע המצרים, הביא את הלבנה הזאת לפני הקדוש ברוך הוא עם התינוק בפנים. עמד לפני הקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, בזה העניין שיעבדו המצרים את בניך. בבקשה, הנה, זה מה שהם עשו. לקחו תינוק ושמו אותו בקיר. זה המצרים עשו. לקחת תינוק חי ולשקע אותו בקיר. כיוון שראתה מידת הדין את הדבר הזה, אמרה, עשה מידת הדין במצרים, תטביע את כולם בתוך הים. זה עבר כל גבול. לקחת ילדים ולשים אותם בתוך קירות, זה עבר כל גבול. כך מצווה הקדוש ברוך הוא. רבותיי, זה המצרים במצרים, כאן אין מצרים במצרים. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו דרך ילדים. הבטן הכי רכה שיש לעם ישראל זה ילדים שלא טעמו טעם חטא.
רבותיי, כמה פעמים אמרנו בימים הנוראים, אבינו מלכנו חמול עלינו ועל עוללינו וטפנו. כמה פעמים ביקשנו מהקדוש ברוך הוא, כמו שם תרחם עלינו ועל עוללינו וטפנו. בואו נראה זוהר. הזוהר מביא איזה צער שיש להורים כאשר הם קוברים ילד. מביא הזוהר פסוק שמופיע בספר קהלת, והנה דמעת העשוקים ואין להם מנחם. מופיע בספר קהלת, והנה דמעת העשוקים ואין להם מנחם, אילן אינון דמייטין בתוקפא דמעון. מדובר כאן בילדים שמתים בחיק אמותיהם. אילן עבדין להושעדא דימין לכל בני עלמא. הם גורמים לשפוך דמעות לכל בני העולם. שאדם שומע על תינוק שנפטר, תינוק בלי שום חטא, בגין דלת דימין דנפקי מליבא כעד דימין. אין דמעות שיוצאות מן הלב כמו דמעות כאלה שאדם בוכה על תינוקות. לכל בני עלמא תבין ואמרין, כל בני העולם תמהים ואומרים. מה הם תמהים? דינין דקודשא בריחו וקשותינון. הדינים של הקדוש ברוך הוא אמת, ובדרך אמת הוא לוקח את הילדים, ועל אורח קשות אזלי, בגלל שמידת הדין היא מידת האמת, הוא לוקח את הילדים האלה. הני מסכני ינוקא דלא חבו, תינוקות כאלה שאין להם שום עבירה, עמי מיתו. למה מגיע להם עונש מוות? אין דינא דקשות דאבי מרי עלמא. אם הקדוש ברוך הוא עושה דין אמת, הקדוש ברוך הוא בעולם, היא בחוי ואבתון הסתלקי מעלמא. אם בגלל החובות של ההורים שלהם הסתלקו מן העולם, עמי. למה הוא אומר? למה נענשו דווקא הילדים האלה? ומהטעם שאין להם הסבר למה הם מתו. ודאי אין להם מנחם. אין טעם הזה, אף אחד לא יכול להסביר את זה בעולם התחתון. ממשיך הזוהר ואומר, ואני דמעת העשוקים, הדמעות האלה של התינוקות אהודים דילהון באו עלמא דקמגין על חיו. הדמעות האלה שאנחנו בוכים על התינוקות העשוקים בעולם העליון, הם עולים ומתפללים לפני הקדוש ברוך הוא ומגינות על החיים. דתנן אתרית מתקנה לו באו עלמא. יש מקום מתוקן בעולם הבא עבור התינוקות האלה. ואפילו צדיקים גמורים לא יכלי לקיים התמן. אפילו הצדיקים הגמורים לא יכולים לעמוד לידם. וקודשא בריחו רחם לון, הקדוש ברוך הוא מרחם עליהם ואוהב אותם ומדבק בהם, ועתקין בהו בטיבתא אילו דילי, ומתקן בהם את הישיבה העליונה שלו. ועלהו כתיב, עליהם כתוב, מפי עוללים ויונקים יסד את העוז. מה? להשבית אויב ומתקן. הוא יסד את הישיבה שלומדים בתורה שנקראת עוז. ומה תועלת עבדין תמן? ועל מה צלקין תמן? שואל הזר. ומה תועלת עושים שם ולמה עולים לשם? דכתיב למען צורריך להשבית אויב ומתנקם. וברגע שבאים כוחות הסטרא אחרא לקטרג על עם ישראל, התינוקות האלה מה עושים? הם משביתים את הצעקות של הסטרא אחרא. אלה הדברים שאומר הזוהר על הפסוק שמופיע בספר קהלת. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רק רוצה לקחת עוד נקודה אחת. כתוב בחז"ל הקדושים, במדרש שמופיע בתהילים מזמור ח', אותו דבר במסכת קלה, בשעה שעמדו ישראל על הר סיני, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם מקבלים עליכם את התורה? אמרו לו הן. אומר הקדוש ברוך הוא, הביאו לי ערבים, בבקשה תביאו ערבים שתקיימו את התורה. אמרו לו, יש לנו תינוקות של בית רבן, שנאמר מפי עוללים ויונקים יסד את העוז. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אתם הרי נותנים ערבים בבניכם, אם אתם משמרים את התורה מוטב, ואם לאו הרי בניכם ערבים לי. ילדים שלא טעמו טעם חטא, ילדים שאך לפני כמה חודשים גמרו את הש"ס ברחם אימן, כמו שאומרת הגמורה במסכת נידה, במלאך ומלמד אותו את כל התורה כולו, ורואה מסוף העולם ועד סופו. ילדים שנולדו בקדושה ובטהרה, כיצד הם מסתלקים מן העולם? הרי הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. אומר המדרש בויקרא רבו, אודום כי יקרי מכם קורבן להשם. אומר המדרש, עד שלא יויו בית המקדוש כיום, היו מקריבים קורבנות לפני הקדוש ברוך הוא. ומשחורא בית המקדוש,
אומר הקדוש ברוך הוא, הקריבו לפניי. מה? נשמות של צדיקים ותינוקות שלא טעמו טעם חטא. אותו דבר אומר המדרש באיכו, עולליה הלכו שבי לפני צער. בואו ראה כמה חביבים תינוקות של בסרבון. גלתה סנהדרין, לא גלתה שכינה עמהם. גלו משמרות ולא גלתה עם השכינה עמהם. כיוון שגלו תינוקות גלה שכינה עמהם, שנאמר עולליה הלכו שבי לפני צער. רבותיי, אנחנו לא מבינים חשבונות שמיים, אין לנו שום הסבר, אבל גמרות מפורשות יש לנו. תפתחו גמרות, מסכת שבת, דף ל"ב, דף ל"ג, אומרת הגמרא, בעוון נדרים בנים מתים כשהם קטנים, בעוון נבלות פה, צרות רבות וגזרות קשות מתחדשות, ובחורי ישראל מתים. באבות צינס חינום, שזה לא שנור, אומר החפץ חיים, בניו ובנותיו של אדם מתים קטנים. רבותיי, אלה לא בנים של המשפחות האלה, אלה בנים של כלל ישראל. אלה בנים של כלל ישראל, כי הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר אותנו. שוי בבים. מה זה שוי בבים? שוי בבים זה פה. כל הפרשיות האלה מדברות על פה, הכל מסובב לצביב של פה. למה? כיוון שכל הנושא שאתה מדבר כאן, נדרים זה בפה, אתה מדבר איתי על לבלות זה בפה, ולא שנורת זה בפה. אומרת הגמורה, בעוון ביטול תורה בנים מתים כשהם קטנים. במשפחות האלה שהקדוש ברוך הוא פגע בהם מידת הדין, זה לא בהם, זה בנו. אנחנו אלה שצריכים ללמוד. הם נבחרו להביא את הקורבן, אנחנו אבל אשמים אנחנו אשר היינו בצרת אחינו ולא התעוררנו. זה הציבור שלנו להתעורר. מגיע ימי השובבים, כל אחד צריך לדעת להוסיף עוד בתורה, כיוון שתוירו מחשר תוי, מה שאתה עושה בצומות ובתעניות אתה עושה באמצעות התורה. ריבונו של עולם, 4 קורבנות של תינוקות קטנים שתחבר את כולם ביחד לא תגיע לשנתיים. זה 3 חודשים, זה 5 חודשים, זה 4 חודשים. לא תגיע לשנתיים 4 תינוקות. 4 קברים טריים, בחורים שהסתלקו לבית עולמם. ריבונו של עולם, הבט משמיים וראה ופקוד מרכפת זאת. ריבונו של עולם, עם ישראל רוצה ללמוד תורה, רוצים להגות בתורה. עם ישראל דחוק בפרנסה. ריבונו של עולם, לבנה אחת הביאו לך ואמרו, תראה מה עושים לנו. ריבונו של עולם, תסתכל משמיים מה עושים לנו לציבור לומדי התורה, מה רוצים לפגוע בלומדי התורה. ריבונו של עולם, תסתכל בבקשה, תגיד למלאך גבריאל שיביא לך לבנה אחת ולא תינוק אחד בתוכו, הרבה תינוקות בתוכו שלא מוצאים את מקומם איפה להיות במקום מסודר. והכל בגלל מה? בגלל רדיפה אחר לומדי התורה. ריבונו של עולם, הבט משמיים וראה ופקוד גפן זאת. נמצאים בפרשת יציאת מצרים, כי אמת צאתך ערינו נפלאות, כמו שהקדוש ברוך הוא קרא את ים סוף עבור ישראל בגלל אותו תינוק. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יגאל את כולנו. בזאת השעה הקריאה מעוררת את הזמן. שבת הבאה פרשת בשלח, שבת שירה, שנזכה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יקרא לכל אחד ואחד את הים סוף שלו, ונזכה לגאולה השלמה ולאורו של משיח צדקנו במהרה בימינו אמן ואמן.